האם לא, אנחנו לא אמורים להיות בעולם שבו אני רואה חטיף, אני רואה גלידה, אני מסובב, רואה כשר, רבנות ראשית אשקלון, ואני רגוע. נכון, תהיה רגוע. אבל זה לא המצב היום. יש, כי יש, יש עוד מקומות לתקן. אתה רואה חמש חתימות שונות על כל חטיף. אחת הסוגיות הטעונות שעלתה לאחרונה בממשלה האחרונה היא סוגיית הכשרות. מצד אחד, אלה שטוענים שצריך לעשות רפורמה בכשרות והמצב הקיים של חמש חתימות על כל מוצר לא יכול כבר להימשך. מצד שני, אלה שחוששים שהורדת הכוח לרבנות הראשית רק תכניס לשוק עוד יותר עסקנים ותגרום חלילה להחטאה של אנשים. הגענו היום לפגוש את השר לשעבר, השר יעקב אביטן, השר לשירותי דת הקודם, כדי לשמוע ממנו את דעתו בסוגיה הזאת, מה דעתו הייתה אז, מה היום, והאם הוא אוכל כשרות רבנות. שלום הרב יעקב. שלום וברכה. זה בית מיוחד, כי בדרך לבית, אם בדרך כלל עוברים חצר, גרם, מדרגות, בכניסה לבית שלך ממש עוברים כולל. אתה חוצב, אתה מרגיש שאתה נכנס דרך בית כנסת לבית. יש לנו כאן כולל אברכים, אני מלמד פה כל יום משמונה וחצי. עד אחת ורבע, לומדים אבן העזר עכשיו. ממש שיעור שהעברת עד לפני כמה רגעים. שיעור ראשוני, שיעור רגעים, כן. תגיד למה לך? הקמת פה כולל, אתה עושה חסדים מאוד מאוד גדולים, רב של חוף אשקלון. לפני כשנה פונה אליך אריה דרעי ושולף אותך כדי להיות שר. לא כחבר כנסת. אולי הצופים לא יודעים, אבל שר לא חייב להיות חבר כנסת. ואתה קופץ למים האלה. הופך להיות השר לשירותי דת, מה שפעם קראו לו שר הדתות. אני לא ציפיתי לעולם, אני דרך אגב, מעולם לא חשבתי להיכנס לפוליטיקה, הרי זה התחיל שבאתי לפה למועצת העיר. אבל זה היה הרגעים האחרונים של הרב עובדיה יוסף. והוא אמר לי, לא היה מי שירוץ כאן, פנוי לתרוץ. אני התנגדתי, אמרתי שאני בעולם הרבנות. הוא נתן ברכה, אמר לי, הרב עובדיה, עשיתי מה שהוא אמר, ואני פה שלושה מנדטים, הייתי פה סגן ראש העיר בבחירות, אחר כך ארבעה מנדטים, ברוך השם. ואז הרב אריה דרעי, שר פנים, אם אחד מתקשר אליי, אני לא... והוא אומר לי, אני רוצה שתהיה שר הדתות. אז אמרתי לו, תגיד, זה באמת אתה הרב אריה דרעי? אתה חושב מסתלבטים עליך. כן, אחרי שצחקו. הוא אומר, באמת זה אני. אמרתי לו, אז אתה יודע שאני לא רוצה להיות שר. ואתה יודע, דעתי, אני בעולם הרבנות. הוא אומר לי, טוב, עזוב, תשכח מהשיחה. היה בשעה 17:00 או 18:00 התקשרו לקורות חיים, אבל לא אמרו לזה סתם, רק תגיד מה, מה... נתתי אותה. אני הייתי אז בגיל 50. והחברים עשו לי, לא הצליחו לעשות יום הולדת בגיל, אז בדיוק השתחררתי פה, אז אמרו לי, שב ארבעה איש, נרים לחיים. ב-8:20 אני מגיע לאותו מקום, בא לרדת מהאוטו, ואז מישהו מתקשר אליי שלו, אומר, אתה שר? אמרתי, מה פתאום? הוא אומר, כן, כן, פרסמו, פרסמו, אתה... כי לא, חכה, אני לא יודע. כתבתי לרב אריה, מה אתה עושה פה? צחוק, מה קורה פה? כתב לי, מזל טוב, ברכה והצלחה, מי שם הכל היסטוריה. קפה עליך ארקי גיגית. ברוך השם. למה לך? אז אבל ברגע שככה החליט, זה דבר אלוקי. באתי לתפקיד הזה. אני חושב שבמגבלות שהיה לי קורונה, שלא היה תקציב, עשינו שני רבני, עשינו 20 מועצות דתיות כמעט, כמה. יכולנו לעשות הרבה דברים, אבל... הממשלה נפלה מהר כמה חודשים, לא יחזיקה מעמד. כן. אני לא הסכמתי להיות שר. אבל זה עדיין לא דבר שכיח למצוא שר שהוא לא מהכנסת. לרוב, ראש המפלגה קודם כל מצ'פר את חברי המפלגה. תשאיר את זה למועצת החכמים ולרב יושב ראש התנועה, ובזה אני לא התעסקתי. שזה בא מהם, אתה אומר. אני לא ביקשתי כלום, מעולם לא היה לי שאיפות. אבל זה בא כנראה מהם. זה רק מהם, לא, אני לא היה לי שאיפות, מעולם לא ביקשתי. גם אריה דרעי הוא שליח בדבר הזה. ודאי. אז אנחנו פוגשים אותך בימים מאוד מאוד סוערים. אתה אומנם בתקופה קצרה הצלחת באמת לקדם גם מינוי של רבני עיר וכו', אבל הנה תקופה עוד יותר קצרה. השר לשירותי דת החדש, השר מתן כהנה, בתשעה שבועות מצליח לעשות רעש שלא הצלחתם לעשות כמעט שנה, והוא מקדם עכשיו רפורמה בכשרות. אז כמה מילים על הרפורמה ברשותך? אני לא חושב שזה. עוד לפני הדעה. כרגע רק בקצרה על הרפורמה. אני רוצה לומר שזה לא שר, זה כבר משהו ממשלה. זה משהו במלחמה בזהות היהודית. אני אז אמרתי, תזכרו אחורה. שמעתי פה מאבק על הזהות היהודית של המדינה. האם תהיה מדינה יהודית, או תהיה מדינה ככל העמים. עכשיו, רפורמות, זה מלשון פרימה, לפרום. לתקן, זה התפקיד של מתקן עולם מלכות שדי. תמיד לתקן, אתה שואל אותי, גם אני רציתי לתקן הרבה דברים.
מה רצית לתקן? אני רציתי לתקן, יש מה לתקן. בקשרות, הרבה דברים לקדם, לסדר את העניין של משגיח מושגח, להביא תקנים שיהיו במועצות הדתיות המשגיחים. אז הנה, אז הוא רוצה לתקן, דברים. לא? לא רוצה לתקן. כשאתה בא לתקן, תקיר, אתה בא לעשות טיח, לעשות צבע, זה תיקון. לשבור את תקיר זה לא תיקון. מה שבאים להגיד ברפורמה כאן, תבין טוב, שהרבנות הראשית לא תוכל לתת כשרות, שרב העיר לא יוכל לתת כשרות, זה תיקון? זה חורבן הרבנות. יבוא, יקחו את הכשרות, ויגידו טוב, יותר הרבנות הראשית לא תיתן כשרות. זה כמו שיגידו, משרד הבריאות לא יקבע מי הרופאים יותר. אפשר לראות, רק בשבוע האחרון באשקלון נכנסו כ10 עסקים, בחודש האחרון 30 עסקים חדשים, שמעולם לא היה להם כשרות. והם באו לרבנות ודרשו לעשות תעודת כשרות. זאת אומרת שיש ביקוש מאוד מאוד גדול לכשרות. אז ברגע שבאים ועושים רפורמה, בלי ידיעת הרבנים, בלי לשאול אותם, בלי לבדוק איתם את כל הנושא, אז ודאי שזה דבר שהוא לא יתפוס והציבור לא יאמין בדבר הזה. עכשיו, מה יש כאן? לא אני אומר את זה. יש פה אחדות של כל המגזרים. תשמע את הרב טאו, הרב שמואל אליהו, הרב אריאל. כל הרבנים מכל המגזרים, אין פה איזה משהו. השנה זה 100 שנה להתווסדה של הרבנות הראשית שהרב קוק הקים. אתה עושים לה חורבן, עכשיו תראה. אבל מה שברור לך לא ברור לצופה. אז אני אסביר לך. אז אני רואה את גדולי ישראל מחוברים. אבל אתה יודע מה עוד אני רואה? כשאני הופך חטיף, אני כבר רואה 5 כשרויות שונות. כשר, לא כשר. זה הבעיה של הכשרות, אני אסביר לך. אז בוא תסביר לנו. אני אסביר לך. הכשרות צריכה להיות כשרות אחת. היא כשרות של הרבנות הראשית. עד היום מי שדאג לכשרות זה אנחנו. שיהיה רק כשרות רק של הרבנות. שום גוף, שום בדץ, העדה החרדית, בית יוסף, לנדו, לא יכול לתת כשרות אם אין כשרות של רבנות. זה שהמפעל רוצה לתת עוד כשרות, כי זה כמו שהוא עושה פרסומת. פרסומת, יש לו עוד קהל. אבל לא יחייב לקחת קודם כל את הכשרות הסטנדרטית. אבל הנה, אתה עומד... את הרבנות. הרב, אתה עומד... עכשיו מה יש? שנייה. עכשיו זה כולם יכולים לתת כשרות. עכשיו מעכשיו שתפרק את הרבנות, יתחילו הקרטלים. של כשרויות, מה אתה חושב שהבדץ אתה תפרק אותו? הוא רק יצמח, הוא יגבר, הם שמחים, הם מאושרים. עד היום שהיא להיכנס להם צריכים אותך, הם נכנסים בלעדיך, בלי רבנות. זאת אומרת שהרפורמה החדשה של השר מתן כהנא, היא מוריד את כוח הרבנות? היא מורידה, מפרקת אותו בכלל ונותנת כוח למגזרים החרדים בשביל לתת לאיזה גוף קטן שבלאו הכי לא יאכלו ממנו, שכמה יקחו את הכשרות שלו. אני בעל עסק מאשקלון, ראיתי דרישה של הלקוחות לכשרות. פניתי לרבנות ועשיתי כשרות מיוזמתי. אנחנו רוצים שרק יהיה רבנות הראשית ולא שום גוף כישרוני חיצונית מחיצונית ברפורמה אחרת. כי אנחנו סומכים רק על רבנות הראשית, אחרת יהיה פה מסחרה במדינה. האם לא, אנחנו לא אמורים להיות בעולם שבו אני רואה חטיף, אני רואה גלידה, אני מסובב, רואה כשר, רבנות ראשית אשקלו, ואני רגוע. נכון, תהיה רגוע. אבל זה לא המצב היום. יש רב, כי יש, יש עוד מקומות לתקן. אתה רואה 5 חתימות שונות על כל חטיף. לא, חביבי. כבר אין מקום לחתימות. מסטיק, 10 חתימות. ידידי, יש כשרות שהיא סטנדר. אני צריך לתת כשרות לכל בית ישראל. אבל מאידך יש אנשים שמחמירים על עצמם. והם רוצים עוד גדרים. הוא לא רוצה בישול לגויים, הוא לא רוצה כך. אז צריך להחמיר, אז יש עוד כשרות. לכן ברבנויות, שים לב שיש רבנות שלנו כשרות רגילה לכל עם בית ישראל. ויש כשרויות מעדן שכל החרדים סופכים עליהם. תראה, בבאר שבע. תראה, בהרבה ערים שיש כשרות מהדרין. יש כשרות, יש כמו בהלכה. יש לכתחילה ויש בדיעבד. בדיעבד יצא ידי חובה. אני צריך לדאוג לכל העם. שצריך לדאוג העם, צריך לבוא להקל. אני הולך להקל עד הקצה. אז אני עושה את הקולות שלכל העם יהיה כשר. שכולם יוכלו לאכול. אתה יהיה לך טוסט עם טונה. זה מותר. יש כאלה שמחמירים. כשאני בא לתת כשרות מהדרין, אומר, אדוני, פה אתה לא תאכל את הטונה עם הגבינה. זה לא כשר, זה כשר, אבל דרגה נוספת. אז יש רבנות של שתי הדרגות הללו. ויש כאלה שרוצים, בדץ, עוד חומרות. מי שרוצה אותו יחמיר. אמרת שבזמן המועד שיצא לך להיות כשר לשירותי דת, יש דברים בקשרות שאתה כן מסכים שצריכים לעבור שינויים ולא מנית מים. כן, יש מה לעשות. יש לנו רבנויות טובות שאפשר לקחת את המודל דוגמה וחיקוי. ובכל דבר ודבר יש מקומות שהם אלופים במקוות ועירוב. בכל דבר ודבר גם פה תמיד אפשר לבוא ולהיעל, אבל לא להחריב את הבית. לא להחריב את הבית. תודה רבה. תודה רבה לכם.